אומרים שהזמן מרפא את הכל. אותי הוא בעיקר שוחק. משאיר עליי עוד זכר קטן לדאגות. עוד צלקת. עוד זיכרון. מה אם החיים יחלפו לפני שאספיק להציל את כולם? מי יציל אותי בעצם? מה אם יכולתי להתחיל הכל מחדש? אומרים שהזמן מרפא את הכל. ומה אם הזמן נעצר? אולי אז יכולתי להתחיל הכל מחדש.